צביקה, למוניות יש פריבילגיה להגיע במקום חסום? אה? לא, אה? בחיים לא ראיתי שמירה כזאת בכבישים. כל כביש אחד עומדים בחורים. עם מפות זוהר? בצדדים, על הערים, ניידות. אני מעריך כמה עשרות אלפים של בחורים. אה? שלא יזרקו חליל על פוטין אבן. ירושלים, ערב טוב, קהל קדוש. ועזר השם יתברך בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. ירושלים, יום חמישי, רגע לפני שבת קודש, יש לי שמחה גדולה להגיע לעיר הבירה, אחת מארבע ערי הקודש, הלא היא ירושלים הקדושה. היינו עכשיו במסעדה ביחד עם אנשים מאוד יקרים לליבי, עם אליהו כהן, יוסי פרץ ועוד כמה אנשים מתוקים שהגיעו ככה בין לבין לבריאות. עוד אפצ'י כזה, אנשים פה מתים. זה האפצ'י שנפטרו ממנו בזמנו. על זה צריך להגיד חיים טובים. וזה המקום באמת להכיר טובה, קודם כל למי שאמר והיה עולם שהכיר לי אנשים טובים, כמו האנשים שנמצאים כאן הירושלמים. רבותיי, אל תנסו להשתיק נשים, תעשו לי טובה. זה לא משהו שאפשרי. הנה, אני חיפשתי את אריק הפער עליו, הוא הגיע. הילד הזה זה כמו הילד שלי כפער עליו. נמצאים פה אנשים שאני מאוד אוהב. מיקי שעושה את הקליפים ועורך לנו. נמצאים פה אנשים שברוך השם עוזרים לארגון להתקיים לי שאי פעם ביקשתי מהם אגורה. נמצאים פה אנשים שמלווים אותי יום יום, שנה שנה.
נמצאים פה תלמידי חכמים מישיבת פורת יוסף. נמצא פה ארי שזה כמו הילד שלי, ועוד ועוד אנשים פה, אנשים שגדלתי איתם בגבעת אולגה, רבי כנפו הצדיק, שהוא באמת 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 ירא שמיים באמת בתכלית. מזמיני הערב, מארגני הערב, אנשים שעוקבים אחרי השיעורים ומגיעים לכל מקום בארץ, וכל אחד ואחד שיושב כאן, רבי אהרון, וכולם, כולם, כולם, אם אני לא זיהיתי או פספסתי כאחד מכילה, יש פה אפילו איש יקר שטס איתי לוס אנג'לס הלוך חזור, צביקה היקר שהנהיג לי את השבת בלוס אנג'לס, באמת היה מתוק מדבש, כל אחד ואחד שנמצא כאן, באמת מחמם את הלב בימים קרים כאלה. קהל קדוש ירושלים, התבקשתי לדבר על נושא מסוים שהוא בעיית הדור שלנו. התבקשתי לדבר על נושא מסוים שהוא מחלת הדור שלנו. הנושא הזה רגיש מאוד, מאוד מאוד. הנושא הזה מעסיק כמעט כל אחד ואחד מאיתנו. הגרושים איבדו תקווה שאין אותה. הנשואים בטוחים שהנה הם קיבלו אותה. הרווקים מתפללים עליה. והאימהות רוצות לבן שלהם אחת כמוה. אני לא רוצה להישמע חס ושלום שוביניסט. כי היום יש את הקהילה הפמיניסטיות. סוגריים עם מחשימה. אני לא רוצה להישמע חס ושלום נגד משהו. אני דווקא רוצה להישמע בעד מה שהתורה אומרת. את זה לא רונן שאולוב כתב, לאלה שהולכים להפיץ חלקים קטנים וסרטונים לא קשורים. את זה לא הלחין או שירר, גם לא אח של רונן שאולוב. את זה אחד מאבותינו הקדושים כתב בספר משלי, וקוראים אותו שלמה המלך. הוא כתב בספר משלי, הוא כתב במשלי למד א' י' עד למד א', הוא כתב 22 שורות, כל שורה ממתק, היא הולכת לפי האלף בית, מתחילתה ועד סופם. אומרים רבותינו, למה מתחילה מאלף מסתיימת בתף? כדי שתדע דבר אחד, עושר וחיים איתה, אם הכל בא, אם כל ה-22 אותיות שבתורה נמצאים בה. אנשים התקשרים אליי, אומרים, נשמע רבנו, זהו, הדור של סבתא נגמר. עבר, הוא לא יחזור יותר. אני בשיעור הזה חס ושלום לא בא לרדת על אף אישה. לא חס ושלום לבלג לאף אישה. אני רק רוצה להבטיח לאנשים שאם הם יהיו כאלה, יהיה להם אחלה חיים, הם יהיו אחלה אישה, והם יזכרו לעולם אשת חיל מי ימצא. קהל קדוש ירושלים, אומרים לי, זה לא כבד אשת חיל לדור? אני שואל את התמיד שאלה, איפה היו אשת חיל? לפני 100, 200, 300 או היום? אומר לי, ודאי, כמה שתלך יותר רחוק, יותר נשות חיל היום. וכמה יותר היו גירושים? היום או מתי שהם היו? אמר לי, היום רבנו. אמרתי לו, כמה אנשים חיים בתסכול למען הילדים? לעומת מה שהיה פעם, מביאים 16, 18 וביחד מאושרים? אומר לי, ודאי שהיום רבנו. ואז אני אומר לו, סימן שאם היו מקיימות אנשים את אשת חיל, היה שלום בבית. והנושא היום הכי חזק בבית זה שלום. כי שאין שלום בבית, אמנם יש בית, אבל אין שמחה ושלום בבית. אני שמעתי סיפורים מהגמרא ושמעתי סיפורים אפילו מהיום, שיש אנשים שאין להם בית יוסי, אבל יש להם שלום. לפעמים אני אומר, יש לך בית ואין לך שלום, אין לך בית. אבל אם אין לך בית ויש לך שלום, זה הבית הכי חם שיש בעולם, גם אם מלונה. והנושא הזה הוא נושא מאוד חשוב.
מאוד יקר. אנשים אומרים, שמע, זה לא תלוי בי, זה גם בו, איפה השוויון, למה לא, כל מיני, כן. אני תמיד אומר לנשים, שהיינו רחוקים, שמענו שיר של אבי סינואני, והוא נקרא אישה בונה, איזה בקיאים אתם בלכות אבי. השתבח שמו, אתמול בירוחם, דיברנו על אנשים הפכפכים. אז אמרתי, יש אנשים שדה, בהתחלה שרים לאנשים שירים, אני אקטוף לך את הירח, שבועיים אחרי רואה כוכבים, לא משנה. כן, אתה מכירים את זה, אני זקוק לך, איתך אני מרגיש יותר בטוח, משהו בך עושה אותך שונה, את מבינה כאילו, בסדר. וזכינו שגם עכשיו באמת היינו ככה במסעדה, ככה ישבנו במסעדה והיה שם איזה בחור מתוק, הספר של ראש הממשלה, יניב, שהיה איתנו, בחור חמד, מתוק, אה יוסף, חמוד, מתוק, היו חבר'ה כולם טובים, גם הבעלים, כולם כאחד, בן פורת יוסף. ובא לי הספר של ראש הממשלה יניב, ואומר, אני רוצה להגיד לך שכמה שאתה מדבר על כיבוד הורים, יש מישהו במדינה הזאת שיש לו כיבוד הורים שאני עוד לא ראיתי כמו הלוואי עליי. אני חשבתי, יגיד לי, על איזה רב גדול, שהוא היה אצלו, ראה איך נשק את הידיים של אבא, אמא. אומר לי, אני רוצה להגיד לך כמה אתה מדבר על נושא הזה, זה נושא לא קל. אני איבדתי אבא וזה עם דמעות בעיניים, איש מתוק. הוא אומר לי, דע לך, אתה לא מאמין, יש אחד במדינה שיש לו כבוד לאמא שלו, יותר מכל מה שראיתי בחיים, אין כבוד כזה. ואני, אתה יודע, בראש דמיין איזה, זה בא בסעלי, אני יודע. מה אומר לי בסוף? קובי פרץ. אתה יודע, זה עשה לי שמחה בלב. אז יצרנו ככה קשר דרכו עם קובי, אמרתי, קובי, אני יכול לספר את זה בשיעור שיש לך כזה כיבוד הורים, תראה איזה מתוק הוא. הוא כתב לו בהודעה בחזרה, אמר לו, תגיד לרב שכל מה שקשור לכיבוד הורים וזיכוי הרבים שיפיץ אותו. עכשיו, תראה מה זה תשובה של אדם, תראה מה זה הנשמה היהודית, רוצה את הקודש הבריחו. כל מה שקשור לכיבוד הורים וזיכוי הרבים שיפיץ אותו. ואנחנו כל היום, אנחנו כל היום מדברים איך להיות יותר טובים. ולפעמים אתה שומע את האימהות בוכות על זה שהילדים לא מסתדרים. אז השיעור הזה הוא לכל אחד ואחת שנמצאת כאן. לכל אנשים שלא תחשבו שחס שלום זה נגדכם, ההפך. זה בעדכם, זה בשביל החיים שלכם. ולא תחשבו עכשיו רגע לצד של הגברים. אל תשכחו שבסוף רק אישה יכולה ללדת. רק אישה יכולה להתעבר. בלעדיכם אין ילודה. איזה זכות זה לאישה שהיא לא חייבת במצווה הזו. פריאה ורבייה, אישה לא חייבת בה. אם אין אותה, אין המשכיות. דרגת האישה בתורה היא הדרגה הכי גבוהה. כי אם אין אישה, אין גבר. גבר לא יכול בלי אישה. כאילו, אם הוא גר בשנקין, משהו אחר, כן? אני דבר כבר על הבנורמה. כן, כאילו, אם הוא ברחוב ליד הוליווד, יש שם רחוב שלם של... הם מסתדרים לנשים. לא משנה, לא לנו. אי אפשר בחיים בלי הדבר הזה אישה. אין דבר כזה גבר בהיריון. חוץ משתיים בגמרא, אף פעם גבר לא יכל להעניק. זאת אומרת, דברים שאישה מסוגלת, גבר, אם גבר היה צריך ללדת ציר ראשון הוא מת. מה ציר? הדוקטור אומר, זה כבר, אנחנו כבר בפתיחה של שתי אצבעות, הוא רואה התגדל והתקדש אמר רבה. מה שאישה יכולה לעבור, גבר לא יכול. כוח הסבל שנתן הקדוש ברוך הוא באישה, לגבר אין אותו. אישה מה שלא עוברת, היא שורדת, דיכאון, חרדות, כל... פורק. אני בהתחלה טענתי שבזכות אנשים יש אייפון. אתם לא הבנתם, אבל ראיתם את הסמל של אייפון? תפוח נגוס. מי גרם על הביס? מה זה ביס? חצי תפוח הלך. מה שלא יהיה. הם אהבו את זה, אה? אלה עכשיו טובות את אפל בזכויות יצרן. כל ה-C בתוך העיגול, כל הזכויות שמורות. אלה...
רבותיי, בחוכמה בנתה ביתה. ואם היא לא חכמה, הרסה את הבית. היא מבסוטית. כאילו מכירה כזאת מישהו בקרוב, אתה יודע. רבותיי, אולי זה ישמע קצת כבד, אבל זה מתוק מדבש. אולי זה ישמע too much, רבנו. אבל תדעו לכם, מי עובד פה אצל איזה בוס? בוס טוב, שהוא יש לו, באמת, הוא מגיע לך נותן, לא מגיע לך נותן בראש. מי פה עובד אצל איזה בוס? ירים את היד רגע. אתה? אתה מתוק, אתה. יש לי שאלה. אם יש לך מישהו לידך שעושה שתי פעולות ביום, והחבר שלך עושה 20 פעולות ביום, למי ישלם הבוס יותר? להוא של ה-20. גבר מצווה במצוות מסוימות כלפי האישה. אבל אישה היא כל הבית, היא כל הפעולות, היא הם כל מה שיוצא מהילדים ומהילדות. היא הכל. כמה שאתה חושב שאתה הכל, מי שיקרא את אשת חיל יבין, שהכל תלוי באישה. המזל שלך, הפרנסה שלך, הכל זאתי. אני מכיר אנשים התחתנו עשירים. אחרי שבועיים היה אוסף מקופות צדקה כספים. ואני מכיר אנשים התחתנו עניים, עם המזל שהביא אותו, עשתה אותו עשיר, מה זה, יש לו כספים לעולמי עולמים. אני מכיר בן אדם, כל החיים הרגיש, אני מזל שלי נרקס, אני מזל נרקס, אני מזל נרקס. מאז שהוא התחתן, יש לו מזל בחיים. והפוך. אישה היא השפע, היא המקור. אני לא אכנס עכשיו למדרשים וגמרות, כתובות, גיטין. כמה ערך של אנשים גדול אצל התנאים היה. אבל היום אנחנו נלמד, ואני לא אשאר לכם חייב, כן? בשיעורים בבין אנחנו גם מדבר על איש חייל. מי זה איש חייל? חכה, ניפול עליכם, זה הסוף שלכם. יש כאלה אנשים? יוסף? אומרת לו, אני צריכה 200. אומר לה, למה? לא בשבילי, אין בעיה, תביא חשבוניות וקבלות, אני רוצה חשבון מדויק. זה, אם יש לי חתן כזה, אני שם אותו בגשר המיתרים, על המיתר הכי גבוה. גבר קמצן זה גבר מסוכן. יש לו הורדה בוויזה שהיא לא התקנה אותו שבועיים לפני, הלך הכרטיס, הלך הוויזה. גם את הוויזה לחול הוא סוגר לה. אנחנו נלמד מה זה איש חייל. אבל היום לאט לאט נתקדם שורה שורה ונמשיך את זה בשיעורים הבאים. מי זאת אשת חייל? שלמה המלך כתב את זה אחרי שאימא שלו כמעט פירקה לו את הצורה. אמר וואלה, אימא הזאת אשת חייל, מי ימצא? אז אתם מוכנים? ההקדמה ירגיע אתכם שהם לא נגדכם? לא? באמא שלך? טוב, מה, אני אכלתי שיעור, לא יכול לחזור בי. אשת חיל מי ימצא? זו השאלה. מי ימצא? שלמה מתחיל בשאלה, אשת חיל מי ימצא? איפה מוצאים היום אשת חיל? וזה לא פשוט. אומר שלמה, יש לי גם תשובה מזאת אשת חיל, רק בסוף שתגיע למעשיה תגיד לי, אם יש כזאת עוד אחת, אני רק רוצה לדעת איפה היא נמצאת. כי שלמה שכתב גם כתב, מאלף נשים אחת לא מצאתי. גם לזה יש פירוש. יש אנשים, היום כמה, היום איזה 10-20, טעם קצת בחיים, אומר לך, מה אתה אומר לי, מה זה נשים? איזה אלף, שלמה היה תלמיד שלי. והיא אומר לך שהוא לא מצא, אני אומר לך שאין דבר כזה אישה טובה. אל תאמינו לו. זהו הדפוק. זה בן או בת? בת, היא הסכימה איתי. היא לא יותר ללכה לפרש את זה בגיל הזה, אבל היא הסכימה איתי. אשת חיל מי ימצא?
ורחוק מפנינים מחה. אומר שלמה המלך, אשת חיל מי ימצא? מי מוצא היום אישה טובה? מי מוצא היום אישה שהיא חיל? אומר שלמה המלך, ויש לי על זה הרבה הרבה פירושים, הרבה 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 תוספות, הרבה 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 פירושים. נכון שבפשט זה כתוב לאישה, אבל בסוד זה כתוב על השכינה, על בורא עולם, אשת חיל. אבל אנחנו עכשיו לאט לאט מתקדמים, ולדעת שב-22 שורות שיש באשת חיל, כל אחת מוקדשת לאישה מהתורה. כל שורה כזאת זה אישה מסוימת בתורה, שולמית, שולמית, לא חסר על מי. נלמד את זה בשיעורים הבאים, נפשט את אשת חיל, שלכולם יהיה תמיד בראש מה זה אשת חיל. אבל היום הפשט של הפשט של הפשט. אשת חיל מי ימצא? אומר שלמה, קשה למצוא נשות חיל. אבל מי שימצא אחת כזאת, הנה התנאים מי היא צריכה להיות. זה לא פשוט למצוא אישה כזו. אבל מי שרוצה לחיות פעם אחת עם אותו בן אדם לנצח, מי זאת אשת חיל? בצבא אומר שלמה, חייל כפוף למפקד. כפוף לו. אומר שלמה, אישה שהיא כפופה למי שיצר אותה לבורא עולם להלכה, תדע, זאת תחילתה של אשת חיל. אתה רוצה אישה שתהיה כל ה-22 שורות? סקור רק את ההתחלה של אשת חיל. שתי מילים. אשת חיל. היא מטובה למפקד שברא אותה. היא ממושמעת למי שאמר לה והיה עולם. מי שנתן לה גוף ונתן לה נשמה. אם היא החיילת של בורא עולם, דע לך, כל ה-22 שתקרא זה עליה. אומר שלמה המלך, אני הולך לפרש לך מי זאת, אבל רק שתדע, אם היא חיל, היא האישה שלך. ואז אומר שלמה המלך, מי ימצא? מי מוצא אשת חיל? מי שרחוק מפנינים מחרה. אישה שהיא רחוקה מכל הפנינים. יש אישה שמתאהבת באופי שלך. יש אישה שמתאהבת בפנימיות שלך. יש אישה שמתאהבת במה שאין לך. ויש אישה שמתחילה לאהוב אותך רק שקנית לה. יש אישה שמה שאתה קונה לה, קונה אותה. ויש אישה שמי שאתה, זה מה שקונה אצלה. אומר שלמה המלך, אהבה לא קונים בממון, יוסי. ייתן איש את כל הון ביתו באהבה. בוז יבוזו לו. תקנה לרכב באהבה מבעלך. תקנה לבית המטבח בשבילך. תעשה לג'יקוזי. מה לא? בסוף כמה תוכל לעשות לה, יוסי? קנית לה אוטו, בית, לקחת אותה לדיסני, הבאת לה דיסני הביתה. וקנית ובילית ויסית וטסת ונסעת ואכלת, ואין מסעדה שלא ישבת ולא סבעת. והכל בשנה, שנתיים הספקת, ומתישהו יש לזה איזשהו קו אדום שזה כבר היא מחפשת משהו חדש ואחר. אומר שלמה המלך, אשת חיל מי ימצא? אישה שאתה קונה לה דבר קטן, היא מתרגשת. אומר שלמה המלך, זאת רחוק מפנינים אחרה. מה בא לי בחור, אמר לי רבנו, אני כבר לא יודע מה לקנות, בקום שאני קונה, אמר לי, מה, עוד פעם צמיד? עוד פעם תווים של 400 שקל, לברשקה, איך זה נקרא? איך זה נקרא? המתחרים של זרה, איך זה נקרא? לא זוכר את המילה, אבל משהו ברשקי, ברשקה. זה הדיאדורה של המותגים. משהו כזה, לא? איזה בקיאות, אה? לא, לא מניסיון, אל תגיד עליי ככה. יש נשים, אתה מביא להם איזה פרח קטן, אני מכיר שתי זוג אברכים,
אברך ואישה, בן פורת יוסף נשואים 13 שנה וחצי. הוא בדרך מהכולל ביום שישי הביתה, הוא כותף איזה כמה עלים יפים ואיזה פרח יפה שרק מלבלב, שם לה את זה בגומי, הוא אומר לה, שתדעי לך, אני אוהב אותך. הוא מספר לי, אומר לי, רבנו, היא בוכה. היא בוכה, היא מתרגשת. ויש נשים מקבלות זר פרחים, היא אומרת לו, זר כזה כבר קיבלתי שנה שעברה. זה מה שאתה משקיע, אבי? אומר שלמה המלך, זאתי רעה, זאתי קרוב לפנינים. זאתי לא רחוק מפנינים. אומר שלמה המלך, שתדע לך, שאישה שהיא רחוקה מהגשמיות, פנינים זה דבר גשמי, פנינה זה דבר יקר, פנינה זה דבר מושך, רחוק מפנינים מחרה. היא מרחוקה מהפנינים, היא מרחוקה מתשומת לב, היא לעולם לעולם לא תמחור אותך. אתה רוצה שאישה לא תפגעות בך? שלא תמחור אותך? שלא תחליף אותך? תסתכל באי מי אוהב את תשומת לב. בלוס אנג'לס שבאמריקה, היינו באיזה מקום שם, והראו לנו שיש, מירה, אני לא זוכר אחד החבר'ה, הראה לנו שיש חנויות באמריקה, שהמפורסמים מזכירים שרשרת פנינים, ללילה, לאיזה הצגה או לאיזה מקום מסוים. היא מזכירה את השרשרת הזאת, או היא שמה 50,000, 40,000, כי לקנות דבר כזה זה מאוד יקר, היא מזכירה אחרי יום, מחזירה. למה היא קונה פנינים? היא רוצה שידברו מה היא קנתה. היא רוצה למשוך תשומת לב מהפפרצי, מהצהוב, מכל מי שמסתכל עליה. אומר שלמה המלך, זאתי תיזהר ממנה. אם היא רוצה למשוך תשומת לב, זאת תמחור אותך. אישה שמחפשת שיתבוננו בה, בסוף היא לא תהיה רק שלך, אומר שלמה המלך. זה לא תהיה האישה שלך, ספק היא גם תישאר אמא נאמנה לילדים שלך. היא מחפשת מי מתבונן בי. היא לא מבינה שהיא לא פנינה, והיא גם לא צריכה פנינה. אומר שלמה המלך, רחוק מפנינים מחרה. היא מרחוקה מכל התשומת לב, כך, קנה אותה, חטוף אותה. הדבר הכי מסוכן בכדור, נשים החיות שלי, זה למשוך תשומת לב. זה לרצות שיתבוננו ויסתכלו ויחשבו וידברו עליי. אישה צריכה להיות כל כבודה בת מלך פנימה. אישה צריכה להיות כמו שאמרו המלאכים לאברהם, אברהם, איה שרה אשתך. אנחנו מלאכים יודעים הכל, אבל רוצים לפרגן לך. אנחנו רוצים לתת לך קומפלימנט. איפה שרה? למה שאלו אותו איפה שרה? לא ראינו את שרה לשלך. שרה לא רואים אותה. אומרת התורה שזה היה המחמה הכי גדולה שאברהם קיבל בכל שנות חייו. 175 שנה. כל 175 שנה שמע אברהם הרבה קומפלימנטים. הוא אומר קומפלימנט. הדבר הכי יפה ששמעתי ב-126 שנה שהייתה חיה, עד שנפטרתי, זה היה, איפה שרה? לא רואים אותה. כולם יודעים מי זאת שרה אימנו? הייתם מערת המכפלה? ראיתם איך מתפללים שם אצל שרה? למה? רחוק מפנינים הייתה מחרה. קהל קדוש, בפשט הבנו את השורה הראשונה? הבנו אותה? פורת יוסף. יוסף, נועם, רוצים להוסיף משהו? אני רוצה, אני רוצה את האישה הזאת, קיצור. סבבה. קהל קדוש, פסוק י' א', השורה השנייה באשת חיל. בטח בה לב בעלה, ושלל לא יחסר. אומר שלמה המלך, לב של גבר, אם הוא נשבר, הוא נשבר. דע לך, תקח את כל הנשים בעולם. כמויות ההתאבדויות
של נשים וגברים שנבגדו או זרקו או נפרדו אחד מן השני, 95% מהמתאבדים זה גברים. גבר לא יכול לשרוד בגידה ואכזבה. בטבע של הגבר הוא לא יכול לשרוד. אישה מהתורה יכולה שיהיו איתה עוד 3 אנשים לבעלה. הנפש שלה, היא לא רוצה שבעלה יבגוד בחס ושלום, אוי ואבוי, אוי ואבוי לגבר הזה, אוי ואבוי, אני אפרק אתכם באיש חיל שאני אתן שיעור. שוב היא מסכימה איתי. איך שמגיעים לצד של הגברים, היא כל דבר אמן, אה? מגיל קטן. זה איש חיל יהיה שיעור להצלחתה הזאת, הקטנה הזאת. הנפש של האישה, אתם יודעים, יש עדות מסוימות עד היום, יש לו בבסלי שתי נשים. יש עדות שתי נשים. נפש האישה, היום עזוב, הם קנאים, זה כבר לא הדור וזה, אבל נפש האישה, קשה לה עם המקרה, היא משתגעת, היא יכולה להגיע לאבדון. אבל נפש האישה, זה לא נפש של הגבר. גבר רואה את אשתו, רק מדברת עם מישהו, נגמר הסיפור. הוא קורא עליה קדיש, הוא כבר מכין לה את החלקה והגוש בבית העלמין. כמה זוגות אתם ראיתם בארץ? יש איסור, איסור פרסום. הוטל צו איסור פרסום על הרצח הכפול. רוב הרצח הכפול שגבר רצח את אשתו והתאבד, זה בגלל שהיא נעלה קשר עם מישהו אחר. רוב הגברים שמתגרשים והיא לא נותנת לו לראות את הילדים והוא מאוכזב מהגירושים, קח אותו, תראו, זורק את עצמו על פסים, על פסי רכבת, או יורד לסמים, אלכוהול, מתחרפן. גבר לא יכול לספוג אי נאמנות. היה שאלון לגברים הנורמטיביים של ימינו וזמננו. מה היית רוצה באשתך? אחד, ודאי מה היה כל התשובות יכולות, אוקיי. מה הכי היית רוצה? שתהיה יפה, שתהיה לא יודע מה, שתהיה בזה, בזה, נאמנה. בשאלון שנשאלו וענו אלפי גברים, 97.6 או משהו, ענו על התשובה אישה נאמנה. איש הלוי הוציא על זה שיר, לא? אישה נאמנה. גבר, החיות שלו, זה בטח בלב בעלה. לא משנה איפה אני הולך, אני יודע, אלף, איך פעם היו אומרים, איך היו הסבתות שלנו אומרים, אלף גברים יעמדו מולי, אחד לא יזכה לראות את העיניים שלי. אתה מכיר, זוכר את הסבתות האלה? דולגדם, הם קיימות, אקנב, אדם. אומרת, יעמדו מולי אלף. אני לא מחליפה את סבא שלך בלי השיניים. סבא שלך, שתי שיניים, הכל תותבות. האף שלו גרגמל. השיער שלו לא סבא. השיער שלו כסוף ביבי נתניהו. הבן אדם אינווליד. נכה עם תו כפול. זה לא כיסא גלגלים. זה שולחן על גלגלים. סבא לשולחן עם המקל? זה לא מקל, ואני לא מחליפה אותו. סבא זה נולד עם, הנשימה האחרונה שלו זה נשימה של מלך על הכדור. אתה יודע מה זה שיש לך אישה בבית שאתה יודע, אני יוצא למסע ארוך. נוסע שבועיים, שלוש, חודש, חודשיים לעשות ביזנס. אתם יודעים איך זה לפי התורה, מי שקרא קצת, בא במציע ועוד מקומות, אדם שעושה מסחר, עושה במסחר, קונה פה בזול, נוסע רחוק, מוכר ביקר. למה בא ישר אחרי זה? מה כתוב? בטח בלב בעלה ושלל לא יחסר. מה זה שלל? פרנסה. גבר שרוצה להביא פרנסה, קונה, מביא סחורה בזול, הולך רחוק, קונה אותה ביוקר, מוכר אותה ביוקר. עכשיו בשביל לנסוע ביוקר הוא צריך לעזוב להרבה חודשים, לפעמים חודשים שלמים, לפעמים חצי שנה. ואם יש לו אישה בבית שהוא יודע שהיא השם ירחם על מנחם, איך הוא יעזוב אותה? הוא יודע, זה אני עוזב אותה לשבועיים, אני חוזר הביתה, היא בהיריון. זה אני עוזב אותה 3 חודשים, מה יש כאלה, יש כאלה, אתם תצחקו.
תצחקו, אני לא יודע כמה אתם מכירים. לא חס שלום, חס שלום, לא, אני לא חס שלום, אני רק אומר לכם, מה שלמה כתב? נשים בן פה, אני מכיר נשים, אני מכיר, כן, שתבינו שלא לא הבינו לנכון. אני מכיר נשים הבעל, תקשיבו, אני מכיר נשים, השם עדי. התחתנה עם הבעל אחרי חודשיים, נרצח הבעל, עד היום 20 שנה היא אלמנה. היא אומרת, הוא היה ראשון והוא האחרון שלי. סבא שלי, השם, בעזרת השם, נשמתו עדן, סבי בן חנה, נשמתו גן עדן אמן, אחותו יוכבת, בת, יוכבת חיווית בת חנה, התחתנה בגיל 17. בואו תשמעו משהו מהחיים. התחתנה בגיל 17. זה היה בסווצקי סיוז. זה היה בברית המועצות של דאז. התחילה מלחמה. אז ויתרו לו ששבוע יהיה עם אשתו. אמרו לו, שבוע תהיה איתה, אתה מצטרף למלחמה. היא נפטרה לפני כמה שנים. אני גדלתי בידיים שלה. היא הייתה אחות של סבא שלי, היא הייתה חיה עד גיל 100 ומשהו. אני גדלתי בידיים שלה, כל הילדות שלי בידיים של האישה הזאת הייתה. נשמתה גן עדן. איזה אישה הייתה. בת 16, 17, התחתנה. יום אחרי החתונה באו חיילים רוסים, שלפו אותו מהמיטה בשעה 9:20, 9:30 בבוקר. היא מספרת את זה עד היום האחרון שלה. היא אומרת, הוא הסתכל עליה ואמר לה, חיווית, אמר לה, יוכבת, תגידי שאני אוהב אותך. בוא, השם ייתן, אני אחזור. הוא יצא למלחמה, עד היום הוא לא חזר. האישה הזאת הייתה אלמנה עד שנפטרה. הייתה עם הגבר שלה בלילה, בבוקר שלפו אותו, הוא היה הראשון והאחרון שלה. אחות של סבא שלי. שמעת? התחתנה עם גבר שהיא אהבה, הוא אהב אותה, בגיל 16-17 חתונה, נתנו לו שבוע להיות איתה, בבוקר חזרו בהם החיילים של ברית המועצות, שלפו אותו ב9:30 בבוקר מהמיטה. התלבש, יצא, לא חזר. והיא לעולם לא המשיכה את החיים שלה יותר. אומר שלמה המלך, אשת חיל מי ימצא? זאת אשת חיל. בטח בה! לב בעלה. אני מכיר נשים יושבות בבית. יש פה אישה עכשיו, פה עכשיו, פה בחוץ פגשה אותי. היא יכולה להרים לכם את היד, להגיד לכם שזה אמת. 3 שנים בעלה בחוץ לארץ, יש לה צו עיכוב יציאה מן הארץ. השיעור הזה יש, שהשם יפתח לה את העיכוב וישחרר אותה לבעלה, אמן. אתם רואים אותה שם? איפה היא שם? ראיתם אותה? הרים היד? 3 שנים בלי בעלה, היא אומרת לי, אני כל כך מתגעגעת, אני רוצה להיות עם בעלי, הוא שם, שלחתי את הילדים, קשה לברך אותי. זה בטח בלב בעלה. יש נשים 20 שנה מחכים שהבעל יצא בצורר. יושבת בבית וקוראת עליו תהילים, אומרת, רק אותו אני רואה בעיניים האלה, רק אותו. פה המבחן שלי, אם אני רק שלו ורק איתו וחושבת רק עליו ורוצה עדיין רק אותו, זה המבחן שלי. אומר הקדוש ברוך הוא, כל רגע שריקית לבעלך תדעי לך, אני אקרא עליך שתעלי למעלה, אני אקרא לך את המזמור הזה, אני אקרא לך את האשת חיל הזה. אני אקרא לך כל רגע שתשבי שתעלי למעלה, אחרי 120. כל ההנאות של הגוף ישקרו לך. מי שזוכר מה אוכל לפני שבוע? מי שזוכר את הטעם של האוכל לפני שבועיים? מי שזוכר פה את העבר שלו לפני 20 שנה? הכל עבר! אני מכיר נשים, היו מתות על הבחור. היום היא רואה אותו, היא אומרת לו, איזה מת, שימות עליי, שימות במקומי, שימות כבר. הכל עובר, הכל נגמר, דעה, הכל נגמר, מיקי, הכל עובר. אבל יש דבר אחד שלא עובר, זה הנאמנות. ואת היית נאמנה, עלייך נאמר בטח בלב בעלה. אומר הקדוש ברוך הוא, את כל ההנאות שלך בחיים, יכולתי להעניש אותך עליהם. אבל על הנאמנות שלך, את תשבי לידי, להצרה רבקה רחל ולאה. מה שנאמר עליהם, אני אקרא לך את הפסוק. בטח בלב בעלה, בך אפשר היה לסמוך.
מסכנים כמה אנשים בצור מתקשרים אליי. שמע מאיזה חבר שהעביר לו קנטינה, בא לבקר אותה, אמר לו, שמע, אני קשה להגיד לך, אתה יש לך פה עוד 7 שנים בפנים. אתה יושב 2 שנים, יש לך עוד 7. אני אומר לך את זה בצער, אני חייב לבשר אותך, כבר התווכחנו מי יבשר אותך, אני בא לבשר אותך. יש לה מישהו. אני יושב איתם, בבתי סוהר. אני יושב איתם שהם יוצאים לחופשות, אני יושב איתם. אומר לי, דע לך, אני הייתי מוכן לשבת 10 שנים. הייתי מוכן לקבל את זה באהבה, אומר לי. אבל יש לי עוד 7 שנים שכל יום זה גיהנום, לדעת שאני נכנסתי, נתתי לה הכל בחיים. ובגלל שאני לא נמצא, מישהו אחר יימצא. עכשיו כל 7 שנים יישב בצער גדול. אתה יודע מה זה, אתה לא, אנחנו יודעים מה יקרה איתנו מחר? מישהו חלם פה על בית סוהר? מישהו חלם על סיטואציה? יש בחור בבית סוהר, מושם בהריגה, הוא משתחרר בעוד שנה, פלוני אלמוני. הוא יושב באחד הבתי סוהר, באיזה בית סוהר? בצרפון. מישהו זרק מילה לאשתו באיזה מסעדה, סיפור מוכר מאוד באשדוד היה. הוא לקח את הסכין של ה... אילן, לקח את הסכין של השולחן, דפק לו בבטן. ניסיון לרצח. היה מושם באיזה אשמה, לא יודע אם בסוף מת או משהו, לא זוכר, אבל קיבל הרבה שנים. אחרי שנה היא ביקשה ממנו גירושים. סכן בחת הנשמה שלו, בסוף מה הוא שמע? שהיא מתחתנת עם החבר שלו. אומר הרב, אני ישבתי בגללה בשביל הכבוד שלה, אבל את הכבוד שלי היא חתכה רמסה. אומר שלמה המלך, אם היא הייתה מקיימת, אם היא הייתה חיל, אשת חיל, בטח בלב בעלה, היית יושב בכיף בשבילה. אתה יודע מה זה נמצא משעה שאתה, שאתה יודע שאתה נעלם ליומיים, היא כאילו נעלמה מהחיים, אין לה חיים בלעדיך. מחוברת אליך, מטורפת אליך, אומרת לך, אתה אחרון, אין כמו איזה יום נגמר. אתה יוצא לאיזה מקום, יוצא למרחק, יוצא לשיעור. אתה יודע, לאן שהיא לא תלך, איפה שהיא לא תעבור, מול מי שהיא לא תעמוד. אני בוטח באלי. אני יודע, האישה הזאת מרימה את העיניים רק עליי. היא מסתכלת רק בתוך העיניים שלי. היא מקשיבה רק למה שאני מדבר. אני מכיר נשים, היא לא יכולה לשמוע גבר מדבר חוץ מטבל שלה. היא לא יכולה לשמוע עצה של גבר אחר. היא לא יכולה. היא אומרת, לא אכפת לי מי עצה של מישהו. לא, אני לא רוצה לשמוע, אני... אני לא רוצה לקבל, לא רוצה לראות, כן, לא רוצה, רק אותו. אני רוצה, אמת. מי היה רוצה אישה כזאת פה? בוא נגיד ככה שלא יהיה כולם מרימו פה ידיים וזה. מי לא היה רוצה אישה כזאת? ברוך השם. תשאלו את הנשים. מי לא הייתה רוצה? גבר שלאן שהוא לא ילך, הוא יצא מהבית, נשק את המזוזה, ראה קודש, עד שהוא חוזר הביתה ומנשק, הדבר האחרון שהוא ראה זה את המזוזה. יש מישהי לא הייתה רוצה? אומר שלמה מלך, אם הם רוצות, על אחת וכמה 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 וכמה, אנחנו רוצים. יותר מזה אומר שלמה, אם בטח בלב בעלה, שלה לא יחסר. אם אני יכול בזכות שיש לי לב בוטח ושקט, יכול לנסוע לחוץ לארץ, לעשות ביזנס, אז שם אני ארוויח יותר מאשר פה. אם אני אבטח בך ואת נאמנה, ובזכות שאת נאמנה ואני בוטח בך, אני אסע, אני אביא שלל שהוא לא יחסר. יותר מזה אומר שלמה, אישה נאמנה, כשרה, אומר הקדוש ברוך הוא, יש לי הבטחה, הנה שלמה כותב אותה בתורה, ששלל לא יחסר. אתה יודע, זה גבר שיש לו ביטחון באשתו. שהוא יודע לאן אני לא הולך, נוסע לארץ 3 שבועות, 4 שבועות, איפה לא תיסי, מי לא יעבור לידך ורד? יעשה טעות, את לא תשארי חייבת. בעיניים שלך זה רק אני. הוא יכול להישאר פה עוד 2 חודשים, גם עוד 2 שנים. היא תמשיך להתגעגע לו ולחכות לו, כי רק הוא אצלה בעיניים. מי לא רוצה את זה, רבי אברהם? גמלת הוא טוב ולא רע,
ופה נגמר השיעור כל ימי חייה. הגמרא אומרת שנשים לא אוהבות אורחים. היא לא אוהבת אורחים. למה? כי היא צודקת בדרך כלל. היא צריכה להכין, היא צריכה לעשות, היא צריכה, היא צריכה, היא צריכה, הכל היא. ואתה יושב כמו איזה שייח סעודי, אה? עם השתי כיסאות שזה שלך, אה? ואם יש לך טרי, אה? אתה בן פורת יוסף, אם אתה כל השבת אוכל חמין, אתה גם גודל לך אגן כפרה עליך, אה? ומה זה אגן? כיסא אחד של כתר, אתה מפרק אותו, צריך שתיים, אחד על השני, ואחד ליד השני. يعني اربع كيسات של כתר مع חמין ما כתוב על חמין חייב חייב מיטה לא משנה אבל זה חייב אומר שלמה המלך מעבר לזה שהיא בטח בלב בעלה ושלה לו יחסר ארי גמלת אותו ולא רק כל ימי חייה כזאת אישה מגיע לך לך כפרה עליך מגיע לכולם פה אבל הלב הטוב שלך ארי מגיע לך אישה כזו מה זה גמלת הוא טוב ולא רע? כל מי שנכנס אליה הביתה, ישר היא רואה בזה טוב. ישר היא הולכת מכינה, מבשלת, עושה גמלת הוא מלשון גמילות. בעלה ואומר לה, יש לי חבר בשעת צרה, הוא צריך עזרה. יש לך ילדים, תחשוב עליהם. אני לא אמור איתך מה לעשות. ואל תשכח שיש גם אותי פה. בסדר, יש לנו עשירייה בצד. עשירייה זה כלום. באמא שלך, בואי נעזור. תעזור לו ב-200, לא אמרתי לך לא. ויש נשים, אם אתה יכול לעזור לו, תעזור לו. תעזור לו. הוא באמת זקוק, אני קלטתי אותו. הוא באמת צריך, תן לו. אנחנו נסתדר. אומר הקדוש ברוך הוא, זאת רואה רק טוב. ולא רע. אומר הקדוש ברוך הוא, עליה אני אתן כל ימי חייה. יש לה חסד. היא בעלת חסד. אין לה עין צרה באחרים. מישהו קונה בית, קונה אותו, משתדרג, היא אומרת לך, איזה כיף, אני מה זה שמחה בי? מה זה מגיע להם? הכי מגיע להם. אבל גם לנו מגיע. מה שמגיע לנו יש לנו. אלה מגיע להם יותר. הוא אומר, שלמה המלך, תחטוף. ירושלים. 3 מתוך 22 עברנו היום. אשת חיל מי ימצא, ורחוק מפנינים אחר, בטח בה לב בעלה, ושלה לא יחסר. גמלת הוא טוב ולא רע, כל ימי חייה. אם את שלושת מצאתם, תחטפו. ההמשך בשיעור הבא. היה מעניין? אה? זה השאיר טעם של עוד? שבוע הבא. קהל קדוש ירושלים, אני אוהב אתכם. כל המדינה הזאת השתבח שמו, כל הארץ שלנו קודש. יש פה אנשים קודשי קודשים. אבל מה שיש בירושלים אין בעוד ערים. האוויר של ירושלים? האנשים של ירושלים זה אנשים אחרים. לא יעזור. לא יעזור. ג'רוזלם. שם ישמור את כולנו. זכות פוטין, תגן עליו, אמן. מי שרוצה לקבל את השיעור הזה כשהוא יצא 050-63-222-63. אני חוזר. 050-63-222-63 לשמור את המספר בזיכרון, לשלוח הודעה, צרפו אותי שם ויצרפו אתכם. נעלה את ירושלים על ראש שמחתנו, אמן. ושהשם יזכה אותנו, שנשותנו, נשות חיל יהיו מעתה ועד עולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך רבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. אני רוצה להודות פה למזמיני הערב, בתורמי הערב, מארגני הערב, שתרמו את כל הוצאות הערב, מצלמות, צילום, צלמים, הגעה, נסיעות, דלק, אורחים, כל מי שעובד בארגון, כל ההוצאות שיש הרבות בארגון, לא מעט, אני רוצה להודות לכם, בלי ש... לרפואת רחל בת שושנה. שכל השיעור הזה לרפואת רחל בת שושנה. באמת אני מודה לאלה שבאמת שדואגים שיהיה את כל ההוצאות. יש לנו אנשים שיושבים יום ולילה על סגירת שיעורים,
יש אנשים שיושבים יום ולילה לענות מענה טלפוני אנושי, צלמים, אורחים מיוחדים, בלי, מכוניות, דלקים, רק בשביל להגיע לשיעור תורה, זה לא מעט כספים, ויש אתכם שעוזרים היום, שתורמים את זה נטו להוצאות של הערב, ואני מודה לכם שאתם קיימים, שבזכותכם יש כאלה שיעורים שכל הקהל יכול ליהנות מהשיעור באהבת חינם, בלי בקשות, בלי התרמות, בלי הוראות קבע, בלי החתמות, בלי בקשת כספים, בלי מכירת נרות, וכל מיני קמאות ואנשים דברים טמאים. אני מודה לכם על האפשרות להגיע לפה באהבת חינם, לשם שמיים באמת. שם יברך אתכם, ואת כל מי שבלבכם, שהשיעור הזה יהיה לעילוי ולרפואה ולהצלחה. שיהיה נשמה גדולה, שכל אשר תעשו אחרי השיעור הזה, תצליחו. ירושלים, אני חייב לנסוע לעוד מקום, ברוכים תהיו בכל הברכות. כן, אילן, מה? אין, אני יכול לסרב לארי כפר עליו, זה הילד שלי, מה זה? מה זה זה הילד שלי, איפה? אני את אבא שלו אוהב מאוד מאוד, אבל אבא שלו שידע שנמצא כאן, שעם כל זה שהוא אבא שלו, אני אוהב אותו כמו את הילד שלי. אז לבקשת אריק הפר עליו, שהוא חלק מהבית שלי, השיעור הזה לעילוי נשמת גם של כפיר ססון בן רותי. קדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש, ברוכים תהיו. Oh,